אנחנו נמצאים כאן בקולאפ, בתוך ה-Think Next של מייקרוסופט. זו בעצם אפליקציה לאנדרואיד כרגע, לאייפון זה יהיה יותר מאוחר, הם עבדו עליה, זה אמור לצאת, גם לווינדוס פון, כך נאמר לנו. זו אפליקציה שבעצם לוקחת את כל הרשתות החברתיות שלכם, את כל האימיילים שלכם, את כל החברים שלכם ביחד לאפליקציה אחת, כך שברגע שאתם מקבלים שיחת טלפון מהחבר שלכם, אתם מקבלים את כל הנתונים עליו על גבי המסך. נמצא כאן איתנו? עמית. עמית, עמית, תספר לנו קצת על האפליקציה החדשה. אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו משנים את הדרך שבה אנשים מתקשרים אחד עם השני ועם עסקים. בעצם כשאתה מחייג למישהו, הוא מחייג אליך, אתה מקבל קונטקסט לשיחה. זאת אומרת, אתה רואה את התמונה הכי עדכנית של הבן אדם מהפייסבוק, מלינקדאין, מטוויטר, מפורסקוור, בעצם מכל הרשתות החברתיות. אתה מקבל את ה... בעצם את כל בליל המידע שמעניין אותך בזמן שהוא מעניין אותך. אם זה האימייל האחרון, אם זה טוויט אחרון וכו'. בוא נראה את כמה, הכי פשוט. בעצם כל פעם שמחייג אליי מישהו, מה שאני מקבל זה את המסך שנראה ככה. בעצם שזה השותף שלי, כשהוא מחייג אליי זה המסך שאני מקבל. אני רואה את התמונה הכי עדכנית שלו מכל הסושיאל נטוורקס, אני רואה את החברים הכי קרובים שלנו, אני יכול ללחוץ ולראות בעצם את כל החברים המשותפים שלנו מכל הסושיאל נטוורקס השונים. אני יכול לראות את ההדליין האחרון שלו מלינקדאין, את הפייסבוק סטטוס האחרון שלו, את הטוויט האחרון שלו, אימייל האחרון שהוא כתב לי וכו'. אני יכול גם לראות את כל הדרכי התקשרות שלנו אחד עם השני. בעצם אני רואה שהוא זמין עכשיו בגוגל טוק, אני רואה שיש לו וואטסאפ, אני יכול ללחוץ בעצם וישר לייצר איתו תקשורת כלשהי, אם זה בוואטסאפ או בשיחה או בכל דבר שהוא. חוץ מזה יש לנו גם עניין עם עסקים, שבעצם זה דרך אותו דבר. אנחנו נותנים את כל המידע האפשרי על, על עסקים. לדוגמה, אם אני מחייג לעסק או מחפש עסק או עסק מחייג אליי, אני אקבל את הדבר הבא. בעצם אני רואה את כל הנתונים על העסק, אני רואה את הכתובת, את התפריט, אני יכול להזמין מקום בקליק אחד, אני רואה מתי הוא פתוח היום, אני יכול לראות איך המקום נראה מבחוץ בעצם לפני שאני הולך, אני יכול אפילו לראות איך המקום נראה מבפנים כדי לקבל קצת תחושה של האווירה על המקום. מודל הרווח שלנו בעצם זה יוזרים וטראפיק, ויש לנו המון המון מודלים, שאחד מהם לדוגמה זה כל מיני אפיליאטס. זאת אומרת, אם אתה מזמין מקום במסעדה, אנחנו מקבלים תשלום על זה וכו' וכו'. זאת אומרת, כרגע האפליקציה היא בחינם והיא תישאר בחינם? כן, אפליקציה חינם ותישאר כנראה בחינם. אוקיי, תודה רבה, עמית. אני כבר התקנתי את האפליקציה על הטלפון שלי, ואני אנסה אותה בימים הקרובים, נראה מה היא שווה.